בוקר משב רוח מרענן. אצלי מנדולינה בלב, בוקר טוב לכולכם. במובן הפופולרי של המושג אנרגיה מתחדשת בארץ, זה ככה הולך כמעט אוטומטית עם אנרגיית שמש, עם משהו סולארי. אני חושב שבתחום זה מחר יהיה במדעת המקום הטוב, פאנלים סולאריים על גג בתיהם. גג ועוד גג ועוד גג, כמה שרק יוצאו. ואילת לא תהיה היחידה. אנחנו הודענו בשבוע שעבר כחלק ממדיניותנו שאנחנו מתכוונים להשאיר מגבלה על התקנת פאנלים סולאריים, מתקנים סולאריים לייצור חשמל של עד 4 קילוואט לכל בתי ישראל. וכאשר מדובר על מתקנים עסקיים של עד 50 קילוואט, כל מקום בפריפריה יוכל את זה להתקין. ואשר נשאר אזורי הארץ שאינם בפריפריה, יש מכסה מיוחדת מתקני ציבור, במיוחד במתי ספר של 30 מגוואט. תוכלו להתקין כל אחד עד 50 קילוואט. ומעבר לכך, עוד 50 מגוואט לכל שנדבנו ליבו באזורים שמחוץ לפריפריה. כך צריך ללכת עכשיו להתחיל ולעבוד. אני חוזר לעניין 4 קילוואט, לעניין גג ועוד גג. אנחנו פותחים בזה את הדרך למעבר מחלום הגגות האדומים אל חזון הבתים הירוקים. כל אחד יכול. אנחנו מבקשים לשתף את הציבור באותו שינוי כיוון, באותה מיני מהפכה שבעצם נמצאת באוויר. יותר ויותר אנשים שותפים לתפיסת העולם הירוקה שצריך לחיות אחרת. וזה מוביל אותך כמובן, בוודאי, באופן טבעי, לכך שאנחנו ננצל את הגגות שלנו לייצור חשמל. גג ועוד גג ועוד גג, בדיוק כפי שהייתה ישראל חלוצה בכל מה שקשור בהתקנת דודי שמש לחימום עוד לפני עשרות שנים. עכשיו, חזון הבית הירוק הוא תרבות של התנהגות, אידיאולוגית, תפיסת עולם של שגרת חיים שמבקשת ליצור הרמוניה בין האדם ובין הסביבה, שיווי משקל בעולם שבו צריכה להתפתח רגישות נוכח פיתוח מצד אחד שמחלה משאבי טבע שנמצאים במחסור גדל והולך, כמו אנרגיה, כמו מים, כמו קרקע, כמו נוף פתוח, כמו חי, כמו צומח, ולכן עליה להסתייע במשאבים טבעיים, כמו אנרגיה, כמו מים, בתחום השמש, בתחום הרוח. זו תרבות שמתאימה את עצמה לסביבה. אני רוצה להוסיף, בחלק הרחב שלה, מתאימה את עצמה גם לסובב האנושי. אתה לא רק בהרמוניה עם הסביבה, אתה רוכש כבוד לזולת, אתה חי ברגישות לחלש, אתה ממומס. כל עוד התפיסה הזאת היא כמאמרו של גילר הזקן, אל תלך שני לחברך לא תעבד. מה ששנוא עליך לא תעשה לחברך.